בסוף ההבנה הייתה אצלנו בסביבות 2017, אחרי שעשינו מיפוי של כל השטח, קנינו את תצלומי האוויר ומיפינו אחד לאחד מה קרה מאז תוכנית פייד ב-2009 ועד 2018, מה השתנה בשטח. זו הפעם הראשונה שהבנו שלא מדובר סתם בהשתלטות, אלא בבניית מדינה פלסטינית. עכשיו צריך לזכור, מדינת ישראל לדוגמה, כן, להבין מה האירוע. מדינת ישראל, מתי היא הוקמה? לא ב-1948. ב-1948 הייתה הכרזה על עצמאות. אבל המדינה בעצם נבנתה ב-40 השנים שקדמו לכך, היא בניית בתי ספר, אוניברסיטאות, סלילת כבישים, חומה מגדל וכו'. ואז ב-1948 ההכרזה, כל מה שעשינו עכשיו זה מדינה, נכון? אז הפלסטינאים עכשיו מקימים את המדינה. מה שחסר זה רק ההכרזה. הרבה מאוד מילואימניקים משוחררים בימים האלו, והם רוצים חלקם להתיישב בצפון ולקנות לעצמם איזה חלקת קרקע, ונשאלת השאלה איך הם יוכלו לקנות משהו נחמד בהנחה, זול, ושיתמרץ אותם או יתגמל אותם על השירות הארוך שהם עשו. גם עקיבא ביגמן מאתר מידע, חקר את הנושא, אבל גם רגבים עוסקים בו הרבה מאוד שנים. שלום, מאיר דויטש, מנכ"ל רגבים. שלום וברכה. מה הבעיה עם המילואימניקים או בכלל עם הקצאות קרקע בצפון? נגיד, זו עובדה שמלבד אולי 3 יישובים לא הוקמו במדינת ישראל ב-30-40 שנים האחרונות שום יישוב חדש. תראה, דבר שזה לא נכון. הוקמו יישובים גם בנגב, גם בצפון. רבים? לא, מעטים מאוד. אבל בעקבות חוק ההתנתקות, והיו כמה יישובים שהוקמו. אבל מה שנגעת לגבי המילואימניק, באמת בשבועות האחרונים פנו אלינו כמה מילואימניקים אליי, ושאלו לגבי הזדמנות להקים חווה או לרכוש שטח בגליל, אמרתי למי שפנה אליי, אמרתי פשוט מאוד, תתאסלם, ותוך דקות אתה מקבל קרקע במחיר הרבה יותר זול מאשר עכשיו. אז כל המילואימניקים, זו ההצעה, הדרך הכי קלה והכי נכונה, זה פשוט להתאסלם, והסיבה הפשוטה היא, בצפון, בגליל, קרקע מגרש, בסדר שבגליל היום עולה בסביבות 1-1.5 מיליון, תלוי איפה, 100 מטר, 200 מטר מאותו יישוב, אתה יכול לקנות מגרש ב100,000 שקל, אם זה ביישוב ערבי. בדרום אותו דבר, בדואים בדרום מקבלים מגרש בחינם ממדינת ישראל, בתור תמריץ להסדרת הפזורה, להסדרת ההתיישבות הלא חוקית, ובגלל בג"ץ אביטן, בעצם יהודי לא יכול לקבל את המגרש הזה. כן, הבג"ץ אביטן זה אליעזר אביטן שהשתחרר משירות במגע, ושמע שמחלקים מגרשים לבדואים בנגב, וביקש להיכנס לשגב שלום ולקבל מגרש בשגב שלום, וסורב, ובעקבות זה הוא פנה לבג"ץ, ובג"ץ בעצם הצדיק את הסירוב של המדינה, ואמר לא, בבדואים בנגב הם מיעוט שהמדינה צריכה לשמור על הייחודיות של המיעוט הזה, ולכן אביטן לא יכל לקבל מגרש ביישוב בדואי. והחרדים הם מיעוט שהמדינה לא צריכה לשמור על המיעוט הזה, אלא דווקא לבולל אותו, ליצור איתו כור היתוך. סתם אני נותן אנלוגיה. אז זאת אומרת, לא רק שיהודים מופלים כנגד ערבים, היהודים מופלים בהשוואה לערבים, אלא גם המילואימניקים מושבים בהשוואה לערבים. זאת אומרת, המילואימניקים שהם כאילו בבת עיניה של החברה הישראלית, אמורים היו לקבל יחס הרבה יותר טוב משל ערבים כמובן. אני לא יודע, אבל בסוף מילואימניק צריך לקבל יחס טוב יותר מכל בן אדם, מכל אזרח אחר שלא משרת. זו עמדתי. מילואימניק שמשרת את המדינה צריך לקבל יחס יותר טוב מכל אזרח אחר. מבחינתי כל אזרח אחר צריך לקבל אותו דבר. ערבי, יהודי, צ'רקסי, דרוזי, בדואי, צריכים לקבל את אותם זכויות. בסדר, את אותן זכויות פרטיות, כן? מבחינת זכויות לאום זה כבר נושא אחר, אבל מבחינת זכויות פרט, כל אזרח אמור לקבל אותו דבר. בעבר, כן, לפני 30 שנה, היו הטבות למשרתי המילואים. בן אדם היה הטבות בקבלה לעבודה, בכל מיני דברים, חיפשו משוחררים מצה"ל, ולצערי מערכת המשפט הפסיקה את זה. אסרה על זה יותר נכון. אסרה, וגם עכשיו משרד האוצר מנסה לקדם כל מיני הטבות, כגון מגרשים בגליל, והייעוץ המשפטי הוא זה שתוקע את זה ואוסר על קבלת הטבות למשרתי המילואים. אנחנו הסכמנו ככה כהסכמה ג'נטלמנית בתחילת השיחה, שאנחנו נשתדל שהשיחה הזאת לא תהיה רק מדכאת. יש איזושהי התקדמות לטובה בתחום הזה, אנחנו נדבר על כמה נושאים, וכל אחד מהם אני אשאל תמיד בסוף, האם יש איזושהי התקדמות לטובה כדי לעזור לבלוע את הגלולה המרה. אני חושב שגם בייעוץ המשפטי היום מבינים, לאור המלחמה, שיש היגיון
ויש צורך ויש הצדקה לתת הטבות למי שמשרת את המדינה ומסכן את חייו, וכן נותן 70-80 ימים בשנה, אם לא 400, כן, גם בתוך רגבים יש אנשים שמאז פרוץ המלחמה כבר שרתו למעלה מ-400 יום במילואים, ולכן ההתקדמות היא לצערי רק במישור הזה, אבל אני חושב שהציבור הרחב מבין את זה, מבין את זה שזה לא הגיוני שמשרת מילואים מקבל פחות מבדואי בנגב או מערבי שגר בגליל. בעבר כן בתפקיד שלך, או דרך אגב, או מחרדי שגר באחד מהיישובים החרדים. בעבר כן בתפקיד שלך בצלאל סמוטריץ', והארגון היה, אם אני צריך לתאר אותו ככה בקצרה, ארגון שנוהג להגיש כל מיני עתירות מראה, זאת אומרת, אם עתירה של ערבי כנגד בנייה יהודית מתקבלת, כי בעבר היה שם איזה עץ זית אחד, ולכן צריך להרוס שכונה שלמה באיזה יישוב, נגיד במגרון, אז, או באופרה, או איפה עוד נהרסו בתים? כן, נתיב האבות, הרבה. אתם לקחתם את אותם העתירות, אמרתם, הנה הערבי התיישב פה על משהו שבבעלות יהודית, נגיד משהו של התימנים, בכפר השילוח, בסילואן, או במקומות אחרים ביהודה ושומרון, ותמיד העתירות האלה נדחו. ארגון די נחמד, מטריל משפטית, או לפחות מבקש, נקרא לזה סימטריה, אבל איכשהו הממשל האמריקאי לאחרונה התלבש עליכם, רוצה להטיל סנקציות על הארגון, ואתה עוד אזרח אמריקאי, בנוסף לכל, כן. שלפחות יש לך סוג של זכות עמידה כנגד הדבר הזה, זאת אומרת, הזכויות בארצות הברית של החוקה הן זכויות אזרח, לא זכויות אדם, ולכן מצאו לעצמם טסט קייס קשה כשהטילו עליכם, או כשרוצים להטיל עליכם סנקציות. יש לי תחושה שבסוף כל נושא שאנחנו נעלה, נגיע בסוף למערכת המשפט פה בישראל, אפרופו זכות העמידה. מה הקשר בין הסנקציות לממשל האמריקאי ומערכת המשפט בישראל? הלאה, אני ממש מצטער להפרעה באמצע הפודקאסט, אבל ממש חשוב לי שתשמעו דקה אחת מה שיש לי לומר. כמו שכולם יודעים, על המשמעות הוא פודקאסט עצמאי שאיננו נתמך על ידי שום גוף אחר מלבדכם, המאזינים. אין מאחורינו איזה ערוץ מסחרי או קרן כזאת או אחרת שמממנים אותנו, ואתם היחידים שיכולים להמשיך להחזיק אותנו באוויר. בלי עזרה שלכם לא נוכל להמשיך להחזיק את הפודקאסט לאורך זמן. אוקיי, תמיר, איך אני יכול לעזור? שמח מאוד ששאלתם. העזרה שלכם יכולה לבוא לידי ביטוי במספר אפיקים. ראשית כל, אני מזמין אתכם לעשות לייק, להשאיר תגובה ולשתף את הפרק עם חברים ומשפחה. אלו פעולות אלמנטריות שתוכלו לעשות בקליק אחד והן יכולות לעזור לנו מאוד. אתם גם יכולים לדרג את הפודקאסט ב5 כוכבים באפליקציית הסטרימינג, באפל פודקאסט, ספוטיפיי וכו'. בנוסף אתם יכולים לתמוך בנו כספית, או בתרומה חד פעמית, או באמצעות כפתור הסופר תודה שנמצא בתחתית הנגן. והאופציה הטובה ביותר היא על ידי הצטרפות לתוכנית המנויים שלנו על המשמעות פלוס, שתיתן לכם גישה לתכני פרימיום, כמו גם מעל 200 פרקים בלעדיים ועוד. כמו כן, אם אתם בעלי עסקים או מכירים בעלי עסקים שמחפשים אפשרויות פרסום חדשות על המשמעות, זו הפלטפורמה בשבילכם. השאירו פרטים אצל ג'ו ונחזור לכם עם הצעת מחיר משתלמת ביותר. אפשרות נוספת היא להצטרף לקהילת המתנדבים שלנו. אם מעניין אתכם לערוך סרטונים, לסייע בבקרת איכות, או לעזור לנו במציאת רעיונות למרואיינים, אני מזמין אתכם להשאיר פרטים בלינק או במייל ואנחנו כבר ניצור אתכם קשר. כמו כן, אתם יכולים להזמין אותי להרצאות במגוון תחומים של חינוך, כלכלה, פוליטיקה, היסטוריה, תנ"ך ועוד, או לחלופין להזמין אותי ליצור עבורכם סיפור חיים מצולם של יקיריכם, סבא, סבתא, אבא, אמא. אשמח להפוך את הביוגרפיה הפרטית שלהם לסרט בלתי נשכח. אז זהו חברים, כל הפרטים מופיעים בתיאור הוידאו, חפשו אותם שם. בואו נחזור לנקודה שבה עצרנו. אז לא, נגעת בזכות העמידה שיש בארצות הברית, אבל הם מקפידים עליו מאוד. זאת אומרת, לא על כל בן אדם ולא על כל דבר אפשר ללכת לבית המשפט העליון בארצות הברית. צריך שיהיה לך, שאתה נפגע ישיר מאיזשהו מעשה, אתה צריך להוכיח את זה ולהבין נתונים. נגעת בזה שבאמת בתחילת הדרך היינו ארגון שהוא מגיש עתירות מראה. בעצם בצלאל סמוטריץ' ויהודה אליהו, המייסדים של רגבים ב-2006, בעקבות, כמו שאמרת, בג"ץ אביטן, בג"ץ יובל וחרשה. קעדאן, הקשר לדמוקרטיה האזרחית. זה בעיקר בגלל כל מיני עתירות של השמאל נגד ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. ובעצם ההבנה של בצלאל ויהודה, שארגוני השמאל נכשלו בדרך הדמוקרטית להיבחר ועל ידי כך לעצב את המדיניות. הם אמרו, אוקיי, הדרך לעקוף את הבחירות, הדרך הלא דמוקרטית להחליט מה יקרה פה, זה ללכת לבית המשפט העליון, ושבית המשפט יקבע מה שקורה פה. ולכן אנחנו ראינו באותם שנים המון עתירות נגד נתיב האבות ומגרון ועמונה ובית אל. התיישבות צעירה ביהודה ושומרון,
ובג"ץ נכנס תחת הצטלה של זה לא חוקי, ואנחנו מדינת חוק. יש כאילו כללים מבשים, ואנחנו פשוט מיישמים את החוק, מה אתם רוצים? נכון, מדינת חוק, ואני זוכר, כן, אחד מהדברים שגרמו לי להיכנס לפעילות, זה כשראיתי בעוונותיי בוויינט, את ציפי לבני, אומרת, כן, חייבים לאכוף את החוק, אנחנו מדינת חוק, אי אפשר לאפשר את העבריינות הזאת. ואני הייתי אז בנגב, סיימתי שירות צבאי, ואני בדיוק נחשפתי לכל מה שקורה בנגב, ואמרתי, מה זה שלטון חוק? בואו תאכפו את החוק בנגב, בואו תאכפו את החוק ביהודה ושומרון, על הערבים שבונים לא חוקי. וזה באמת, בשנים הראשונות זה מה שהתחלנו לעשות. אמרנו, אוקיי, אם השופטים רוצים לשחק את המשחק של חוקי או לא חוקי, מצוין. אז גם לפי נתוני שלום עכשיו, כן, אז ב-2006, היה מדובר על כמה אלפים בודדים של מבנים לא חוקיים של יהודים ביהודה ושומרון, וגם אז, כן, אני מדבר איתך לפני כמעט 20 שנה, היה מדובר בעשרות אלפי מבנים לא חוקיים של בדואים בנגב, של ערבים בצפון, במזרח ירושלים, ביהודה ושומרון, ואמרנו, אוקיי, אז יאללה, בואו נעבוד באחוזים, בואו נהרוס פה 10% ובואו נהרוס פה 10%. כמובן שמספרים אין מה להשוות. רק צריך לזכור, לפני 20 שנה אפשר, אם נוגעים, רוצים לגעת קצת בהצלחות, לפני 20 שנה, כשדיברו על בנייה לא חוקית, האזרח מהשורה, היה ישר אומר, כן, המתנחלים ביהודה ושומרון, זה בנייה לא חוקית. אף אחד בכלל לא דיבר על הבנייה לא חוקית של הערבים בגליל, או של הבדואים בנגב. וזו הייתה התחלה זה היה באמת להציף את הסיפורים האלה, ולבוא לבית משפט, וכמו שאמרת, בהתחלה זה היה ממש עתירות מראה. ממש אחד לאחד, הרסו בית כנסת באיזשהו, בית כנסת שנבנה במאחז, בהתיישבות צעירה, באיזשהו יישוב לא חוקי, אז אנחנו עתרנו נגד מסגדים שנבנו בכפרים לא חוקיים, גם כן, באותו סטטוס, באותו מעמד. הגישו עתירות נגד, כביכול, בגלל פגיעה בקרקעות פרטיות של פלסטינאים, אז גם אנחנו הגשנו עתירות על בנייה לא חוקית של ערבים על קרקעות פרטיות של יהודים. והעתירות האלה לא עבדו, זאת אומרת, הם לא הביאו איזה הצלחות ברמה של, אפשר אולי להגזים ולהגיד, שום בית לא נהרס אצל הערבים בגלל העתירות שלכם. לא, נהרסו במהלך השנים, אבל בהתחלה לא. בהתחלה ממש... מה הם כתבו? מה השופטים כתבו? תראה, בכל עתירה שאנחנו הגשנו נגד הבנייה הערבית, בג"ץ בסוף מצא סיבה למה לא. למה זה שונה. כן, לדוגמה, הגשנו עתירה על בנייה של בדואים, על קרקעות פרטיות של יהודים בנגב, בביר הדאג' או באל-זרנוג, שתי מקומות שיהודים רכשו את הקרקעות בשנות ה-20. וזה היה ממש כמה שנים אחרי הפסיקה הדרמטית בנתיב האבות, שבסוף מדינת ישראל לא יכולה לאפשר לבן אדם פרטי לבנות בתים לא חוקיים על קרקעות של אזרח אחר. כשזה על אדמות מדינה או על אדמות לא מוסדרות, מילא. אבל כשהקרקעות פרטיות, והמדינה לא שומרת על הזכויות הבסיסיות של האזרח לזכות לקרקע, לרכוש, בג"ץ קבע באופן הכי נחרץ, וחסר כל סלחנות לבנייה לא חוקית על אדמות פרטיות. אז אמרנו בסדר, אז הלכנו עם משפחת ישמעילוב שהשתלטו להם על הקרקעות באזור של נבטים, עכשיו נבטים, כן, הכפר הלא חוקי של אל-זרנוג, והלכנו בנפרד עם משפחה אחרת שהשתלטו להם על הקרקעות באזור ביר הדאג', קרקעות פרטיות שנרכשו בשנות ה-20, ואמרנו הנה בנייה לא חוקית ממש, ודרך אגב בנתיב האבות לא היה ערבי שבא ואמר זה הקרקע שלי והנה ההוכחות. היו ארגוני שמאל שטענו שמדובר בקרקעות פרטיות, לא היה הוכחה, לא היה שום רישום שהקרקע היא פרטית. לעומת זאת, בתיקים שאנחנו ניהלנו בנגב, טאבו, רשום, מסודר, הנה תעודות זהות, הנה הרישום, הנה המפות, בצורה הכי חד משמעית שמדובר בבנייה לא חוקית. ובג"ץ, בסוף פעם אחת הוא אמר, במקרה של אל-זרנוג, השופטת נאור, זיכרונה לברכה, אמרה, אי אפשר לקחת את העובדה שמדובר בקרקעות פרטיות, וזה מה שיקבע מה שקורה בחיים. הכי מורכבים, יש פה הרבה שיקולים, בסוף זה לא הדבר היחיד שנמצא בחיים, בעולם, כן, הקרקע פרטית. בסדר, יש פה עניין של קרקע פרטית, אבל יש פה עניין של מדיניות, ויש פה נושא מאוד מורכב ומאוד סבוך שצריך לפתור אותו, כן, הסדרת הבדואים בנגב זה נושא מורכב, אי אפשר לפתור אותו
בגלל שמדובר פה בקרקע פרטית של יהודים, ובביר הדאג' בכלל היה סיפור אחר, בביר הדאג' השופטים פתרו את זה בצורה מאוד פשוטה, המחוזי דחה את העתירה, בגלל שלא ראו לנכון להתערב בסדרי עדיפויות של גורמי אכיפה, ובג"ץ דחה כן, ערערנו על הפסק דין הזה לבג"ץ, ובג"ץ דחה את העתירה במשפט, לא ראינו לנכון להתערב בהחלטת המחוזי, זהו, במשפט. אז בסוף, דרך אגב, אני ממליץ למאזינים לקרוא דוח הכל מדיד. אנחנו במשך כמה שנים פרסמנו דוחות, כי היה לנו תחושת בטן. משום מה, היה לנו תחושת בטן שבג"ץ מפלה אותנו, אל מול עתירות של השמאל. אבל עם תחושות בטן קשה ללכת למכולת. ולכן ב-2010, ב-2012, ממש כל שנתיים פרסמנו דוח, קראנו לזה הכל מדיד, כן, על משקל הכל שפיט, ובדקנו לא את הפסקי דין, לא בדקנו את הפסקי דין, בדקנו את ההתנהלות הטכנית, הכמותית של בג"ץ, עתירות ימין על מול עתירות שמאל. לקחנו את כל העתירות של ארגוני השמאל באותם שנתיים שקדמו לדוח, כל עתירות שמאל נגד בנייה לא חוקית של יהודים ביהודה ושומרון, לקחנו את כל העתירות שלנו, נגד בנייה לא חוקית של ערבים ביהודה ושומרון, פחות או יותר היה מדובר באותם שנים על כ-20 עתירות בשנה, סליחה, על 20 עתירות בשנתיים, כן, זה היה 10 עתירות בשנה, ובדקנו לא את הפסק דין, בסדר, תוצאה, תגיד, זה לא אותו דבר, בדקנו כמה ימים השופטים נותנים למענה ראשוני, כן, לתגובת המדינה, כן, בסוף השופט התורן, לפני שהוא מעמיק בתיק, הוא נותן החלטה כמה זמן המדינה מקבלת כדי לענות לעתירה. ואם אני זוכר, כן, הדוח לא לפניי, אבל אם אני זוכר נכון את המספרים, היה מדובר בכ-30 ימים, במקרה של עתירת שמאל, המדינה קיבלה 30 ימים לענות לעתירה, ובעתירות של רגבים, המדינה קיבלה 60 יום לענות לעתירה. זאת אומרת, יש זמן, קחו את הזמן, תענו בנחת, כן, בממוצע אני מדבר איתך, כן, אז זאת אומרת, היו מקרים של חודשים רבים, עד שהמדינה נאלצה להתייחס. התייחסנו בכמה תיקים של הימין, אל מול עתירות של השמאל, נשיא בית המשפט העליון החליט להושיב את עצמו בדיון, כן? זה פריבילגיה שיש לנשיא העליון, הוא יכול להחליט באיזה תיקים הוא שם את עצמו. תופתע לשמוע שבעתירות ימין, בדוחות הראשונים שפרסמנו, אפס מעתירות הימין נשיא העליון הושיב את עצמו, אל מול דיונים של עתירות שמאל, ואתה יכול להבין שכשנשיא העליון שם את עצמו בתיק, אז הוא מאוד מעורב, והוא גם רוצה שהפסק דין יהיה משמעותי, ויהיה לו משמעות, ואתה יכול להבין את ההתייחסות. היה שורה של דברים, צווים על תנאי, צווי ביניים, כן? עוד פעם, מצב ביניים, זה הצו שהבן אדם מבקש להקפיא את המצב, עד שהעתירה תידון בבית המשפט. נכון, יש עכשיו בנייה, היא מתרחשת, היא מתקדמת, העותר מבקש לקבל צו ביניים, שאומר בואו נקפיא את המצב, עד שהעתירה תידון, כי הרי מה יקרה אם עכשיו העתירה תידון רק בעוד שנה, עד אז המבנה כבר יהיה גמור, וכבר המצב יהיה מוחלט, נכון? אז תופתע לשמוע שב-80% מעתירות השמאל, הבן אדם קיבל צו ביניים, אל מול 20% מעתירות הימין, סליחה, בדוח הראשון זה היה 0, בדוח השני זה כבר היה 20% של צווי ביניים. בסוף זה עוד לפני שהשופט קרא את העתירה, הוא נותן את הצו ביניים הזה, כן? זה לפני שהוא העמיק, זה תחושת הבטן, האם הוא רואה לנכון. בקיצור, זה כבר אבל... אז הנקודה האופטימית זה שהתקדמנו מ-0% ל-20%? לא, הנקודה האופטימית זה שהיה פה ניסיון לקדם רפורמה במערכת המשפט. גם בעקבות הכישלון שלכם בעצם, או זה שהראיתם את הצביעות. נכון, זה שהצלחנו להראות שמערכת המשפט בישראל היא מערכת שמפלה, על בסיס, בסוף השופטים אין מה לעשות, השופטים הם בני אדם, כמו כולנו, והבן אדם בא לשולחן המשפט, כשהוא בא עם סולם הערכים שאיתו הוא גדל, עם סל הערכים שאיתו הוא גדל, ובסוף כשהשופטים הם כולם מאותו בית יצור, אז הם באים עם אותם ערכים, ואני חושב שהיום גם למרות הכישלון של הרפורמה במערכת המשפט, אני חושב שאנחנו מדברים על בערך 90% מהאוכלוסייה בישראל, שמבינה שחייב להיות שינוי כלשהו. עכשיו הוויכוח הוא על כמה, ימין, השמאל, כן, על הפרטים, בסדר? אבל בגדול, העובדה שיש צורך לשנות את המערכת, גם המובילי האחים לנשק טוענים לפחות, שמבינים שחייבים לעשות שינוי, רק הם דורשים שזה שינוי בהסכמה ובהידברות וכו'. ושיעצים את הכוח של בג"ץ.
אבל השאלה הזאת על עתירות מרה, היה ניסיון אולי להראות, רגע, מה זה ארגון רגבים? ארגון משפטי, שנקרא לזה בא למדוד את מערכת המשפט, אולי להטריל אותה, אבל באמצעים מאוד מאוד מקצועיים ההטרלות האלה בוצעו, זה לא איזה, נקרא לזה משהו חשש פלילי. נכון, אבל מאז השתננו. אבל למה המשטר האמריקאי רודף אחריכם כרגע? האמת היא שבסוף הצווים שעליהם רוצים להוציא, בסוף בכל צו כזה של סנקציות, יש אירוע ספציפי שעליו מוטלים הסנקציות. האירוע הספציפי שעלינו מדברים, עדיין לא הטילו על רגבים, אני מקווה גם שלא יטילו. האירוע הוא דווקא הריסה של בית ספר לא חוקי, שפנינו לבית המשפט העליון בית המשפט המחוזי בירושלים, ובית המשפט נתן צו הריסה לבית הספר, והרסו את בית הספר בעקבות עתירה של רגבים. זו הסיבה שרוצים להטיל על רגבים סנקציות, כי פנינו לבית המשפט, ובית המשפט נתן צו הריסה על בית הספר שנמצא לא רחוק ממש למרגולות. זה מה שכתוב על הצו? עוד פעם, אין עדיין צו, אבל כשכתבים פנו אלינו, כן, קיבלו מידע מאחורי הקלעים מארצות הברית ומהאיחוד האירופאי, זה הסיבה. באיחוד האירופאי זה ממש שחור על גבי לבן, שזו הסיבה שרוצים להטיל על רגבים סנקציות, אבל צריך להבין שרגבים כבר מזמן זה לא רק טרול שמגיש עתירות נגד, כן? אני חושב שכבר ב-2008, שנתיים אחרי שהתחלנו לעבוד, הבנו שהסיבה של להגיש עתירות מראה זה נחמד, אבל יש צורך אמיתי. ככל שהעמקנו בסוגיות של מקרקעין במדינת ישראל, הבנו שיש צורך אמיתי ואקוטי לשמור על קרקעות המדינה. זאת אומרת, גם אנחנו כשהתחלנו, זה באמת היה להגיש עתירות עתירות נגד, בסדר? שמראים את הצביעות במערכת המשפטית. אבל כבר ב-2008 הבנו שיש פה אירוע מטורף של בנגב, כן, אז אנחנו דיברנו על סביבות 70,000 מבנים לא חוקיים, רק היום אנחנו מדברים על קרוב ל-90,000 מבנים לא חוקיים, ביהודה ושומרון, השטח נאכל בקצב מטורף, הקמת מדינה פלסטינאית דה פקטו, אני מקווה שנצליח להגיע גם לזה, בסוף אמיתית, בלי קשר לבגץ, ובלי קשר לאפליה במערכת המשפט, יש צורך לשמור על קרקעות המדינה, ואם לא נשמור על קרקעות המדינה, פשוט מאוד לא יהיה קרקע, לא יהיה קרקע לדור, אולי לילדים שלנו ולנכדים יהיה, לא מעבר לזה, פשוט לא יהיה מספיק שטח, כי השטח נאכל ונגנב ונהרס בקצב מסחרר. טוב, אז נראה לי שאנחנו נכנסים מאוד יותר עמוק לתוך הקטע הדיכאוני, אז אנחנו בעצם מדברים על תוכנית סלאם פיאד להקמת מדינה פלסטינית דרך בנייה בשטחי C, אם אני מבין נכון את מה שאתה מדבר עליו לגבי בנייה לא חוקית בשטחי C, כדי לקבוע עובדות בשטח. בוא תתאר את התופעה. דבר ראשון, אני מבסוט עד הגג כשאתה מכיר את המושגים של שטחי C, של סלאם פיאד. אני מקווה גם שאני האדם הסביר. אז זה לא משנה, כי לפני 10 שנים אף אחד לא ידע מה זה סלאם פיאד, ואף אחד לא ידע מה זה שטחי C, אז עצם זה שהרבה מהציבור כבר מכיר, אז אנחנו כנראה שעשינו משהו טוב. אז באמת, כבר לפני 20 שנה אנשים ידעו שיש השתלטות ובנייה לא חוקית של ערבים בשטחי C. כן, כדי לסבר את האוזן למאזינים, בגדול, בקצרה, הסכם אוסלו מחלק את השטח ל3, שטח A, שטח B ושטח C. A תחת שליטה מלאה של ערבים, של הפלסטינאים, הרשות הפלסטינאית שטח A כמו ערבים או ערפאת, שטח B זה כמו ביחד או בלגן, שטח שנמצא תחת אחריות מלאה של הרשות הפלסטינאית, למעט האחריות הביטחונית שנשארת בידי מדינת ישראל. ושטח C, סלנו, שטח C סלנו תחת אחריות מלאה של מדינת ישראל, וגם מבחינה אזרחית וגם מבחינה ביטחונית. עכשיו, אז במשך שנים ידעו שיש בנייה לא חוקית, אבל לא יחסו לזה יותר מדי חשיבות. מה שהשתנה אצלנו היה דווקא ב-2009, ואולי תופתע לשמוע, זה היה בכלל מכליות מים שראינו בשטח בעיקר, לא רחוק מפה לאורך ציר 1, כביש מספר 1, כביש אלון. מה שיהפוך את ח'אן אל-אחמר בהמשך. נכון, בסדר, מכליות מים בבדואיות. עכשיו, למה אצלנו זה הדליק נורה אדומה? בסוף בדואי, למה הוא נודד ממקום למקום? בעקבות המים. ברגע שיש לו מים, בהספקה קבועה, הוא נשאר באותה נקודה. ולכן מדובר בשיטה מאוד פשוטה, מאוד זולה ומאוד אסטרטגית. פשוט פיזרו מכליות מים לאורך הכבישים ביהודה ושומרון, בעיקר באזור של בקעת
כן, כל האזור של מישור אדומים ובקעת הירדן, ופשוט פעם בשבוע מגיע הטרקטור עם מכלית מים מלאה, לוקח את מכלית מים הריקה, ובזה נגמר הסיפור. ככה קיבעו עשרות נקודות התיישבות. הדבר הבא שראינו זה בניית בתי ספר, כמו בחנה לחמה, בסדר? בתי ספר, אבל לא רק בחנה לחמה, בגוש עציון וב-443 ובבנימין ובשומרון ובהר חברון, ממש בכל השטח בניית בתי ספר. למה זה משמעותי? בונים את הבתי ספר לא חוקי, באופן לא חוקי, בדרך כלל בשטחים שאין שם הרבה אוכלוסייה. ואז מה שקורה זה, הרי בית ספר אף אחד לא יהרוס. התמונות שיצאו בעולם, כן, אתה גם, כן, הטענות של העולם, זה גם כבשת להם את השטח, וגם אתה מונע מהם חינוך, ואתה פוגע בילדים, אז ישראל לא תהרוס את הבתי ספר. אז בונים את הבית ספר, מחברים אותו כמובן לתשתיות של מים, וחיבור לכביש, כן, סוללים את הכביש, וחיבור חשמל, ואז אתה רואה תוך שנה, שנתיים, כל השטח שמסביב לבית הספר, מתמלא בבנייה לא חוקית. כי רוצים להיות קרובים לבית הספר, רוצים להיות קרובים למים ולחשמל ולכבישים. וזהו. ועל ידי בניית בתי הספר, קיבעו בנייה לא חוקית בהיקפים מאוד מאוד גדולים, קיבעו בנייה לא חוקית בהיקפים מאוד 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 גדולים, באזורים אסטרטגיים, אתה יכול להסתכל לא רחוק מפה בכיכר של אדם, בצד ממערב לכביש, למחלף, יש שם בית ספר חוקי של הפלסטינאים. 100 מטר מהבית ספר הזה, ממזרח לכביש, בנו עוד בית ספר לא חוקי. למה? כדי להשתלט גם על הצד שממזרח לכביש. ואנחנו רואים את זה עוד פעם, אני יכול להצביע, ממש עשינו על זה דוח מקיף מאוד, על מעל 100 בתי ספר שהרשות הפלסטינאית בנתה. עכשיו, היא לא בונה את זה לבד, אולי הפועלים מקבלים את השכר מהרשות הפלסטינאית, אבל מי שמממן את זה, זה האיחוד האירופאי, שזה מעשה, כן, הזוי, עשינו גם קמפיין שלם על זה ב-2014, על המעורבות של האיחוד האירופאי, בבנייה לא חוקית ובהשתלטות ובקביעת עובדות בשטח, כן, בהקמת המדינה הפלסטינאית בשטח C. אז אני חושב שאין אפשרות באמת לארגון אחד, או אפילו אם תהיה מדיניות ממשלתית אולי אחידה, לטפל בכל כך הרבה אנשים שרוצים לבנות, בשיתוף פעולה עם האיחוד האירופי, בשיתוף פעולה עם כל מיני גורמים מאמנים משלל מקומות. ואז אני מנסה כאילו קצת להתקדם כאילו כרונולוגית, הגיע חוק קמיניץ, שאם אני צריך ככה להגיד אותו ממש בקצרה, זה שלא עכשיו באים ואומרים, רגע, אתם באים בית ספר, אז יש לכם צו הפסקת עבודה, ונגיד, מי פה האחראי? אתה מוצא איזה מישהו אחראי, אתה אומר, טוב, אתה אחראי, עכשיו אתה מוזמן לבית המשפט שבוע הבא, אלא אתה מחרים את הכלים. אתה רואה איזשהו טרקטור, אתה מחרים אותו. נכון, אבל חוק קמיניץ לא חל ביהודה ושומרון. אתה צודק, חוק קמיניץ זה חוק אסטרטגי, אבל הוא קשור למה שאנחנו קוראים ישראל הקטנה. לצערי, לא הכילו את החוק קמיניץ מעבר... אז אבי בלוט, אלוף הפיגוד, יכול פשוט לחתום? נכון, הוא יכול, אבל הוא לא רוצה. אבל זה יפה, כי אתה נוגע בדיוק בנקודה החשובה. בסוף, ההבנה הייתה אצלנו, בסביבות 2017, אחרי שעשינו מיפוי של כל השטח, קנינו את עצמנו מהאוויר, ומיפינו אחד לאחד מה קרה מאז תוכנית פייד ב-2009, ועד 2018, מה השתנה בשטח. זו הפעם הראשונה שהבנו שלא מדובר סתם בהשתלטות, אלא בבניית מדינה פלסטינית. עכשיו צריך לזכור, מדינת ישראל לדוגמה, כן, להבין מה האירוע. מדינת ישראל, מתי היא הוקמה? לא ב-1948. ב-1948 הייתה הכרזה על עצמאות, אבל המדינה בעצם נבנתה ב-40 השנים שקדמו לכך, היא בניית בתי ספר, אוניברסיטאות, סלילת כבישים, חומה ומגדל וכו'. ואז ב-1948 ההכרזה, כל מה שעשינו, עכשיו זה מדינה. נכון? אז הפלסטינאים עכשיו מקימים את המדינה. מה שחסר זה רק ההכרזה. היו כבר איזה 15 הכרזות. כן, אבל כל עוד, כן, נכון לעכשיו זה עדיין לא הכרזה רשמית, כן, עם הסכמת העולם וכו'. אבל מה שאתה אומר זה נכון, כי עד היום, ממש עד הדקות האלה, מדינת ישראל לא השכילה להתמודד עם האסטרטגיה של בניית מדינה פלסטינאית. אם היא הייתה רוצה להתמודד, אחד מהדרכים שאפשר, זה דרך חוק קמיניץ, להכיל את חוק התכנון והבנייה בשטחי C, אבל המשמעות של החלת חוקי התכנון והבנייה בשטחי C, זה החלת ריבונות. ואת זה מדינת ישראל נכון לחשב ומסרבת לעשות. למה סטתי את הדיון לחוק קמיניץ? לא בגלל שזה פחות מדכא, זה אפילו יותר מדכא, כי גם חוק קמיניץ בישראל הקטנה, בוטל מוסמס
לא נאכף, לא מבוצע, בלחץ של הקיבוצניקים והמושבניקים שאמרו, רגע, אם אתם עכשיו מתחילים להחרים כל מיני כלים, אז אצלנו יש גם הרבה בנייה לא חוקית, כל מיני סככות וכאלה, ועכשיו אתם תטילו עלינו כנסות עונשיים, בלי בירור בית משפט, אוי ואבוי, פגעתם בהתיישבות, ואני לא זוכר באיזה ממשלה זה בוטל, אבל אלי גרונר שהיה פה אצלי ודיבר איתי על זה רבות, גם אחר כך אוף דה רקורד, ממש מבקר את זה קשות. מה קרה שם עם החוק קמיניץ? למה הוא לא מיושם אפילו בישראל הקטנה? אז הוא מיושם חלקית, והחלקית הזה זה הצלחה מסחררת, בסדר? חוק קמיניץ שחוקק ב-2018, אחרי למעלה מהעשור של פעילות שלנו, בעיקר בצפון, כי שם זה בא לידי ביטוי בצורה הכי טובה, כל פעם שהיינו, הרי איך אנחנו פועלים, יש לנו רכזי שטח שמסתובבים, רכז צפון מסתובב בשטח, מאתר בנייה לא חוקית, אנחנו פונים לגורמי האכיפה, ובאופן עקבי לדוגמה, אנחנו מנסים כל פעם להבין מה השורש, מה בעיית המפתח, שאם נפתור את זה, נפתור את כל הבעיה. אז בהתחלה, אנשים אמרו, כל גורמי האכיפה אמרו, אנחנו לא מקבלים סיוע משטרתי. יש בעיה שבסוף גורם האכיפה שנכנס לכפר ערבי, לצערי זה רק בכפרים הערביים, הוא לא יכול להיכנס לכפר בלי ליווי משטרתי. אז המשטרה מחויבת לתת ליווי וסיוע לגורמי אכיפה. המשטרה היא לא זו שהורסת, כן, זה או היחידה הארצית לפיקוח על בנייה, או רשות מקרקעי ישראל, או הסיירת הירוקה, אבל ברגע שזה בתוך כפר ערבי, צריך ליווי משטרתי, ובאותם שנים החליטו שאין סיוע משטרתי, אז אין אכיפה, אוקיי? ואז אחר כך היה, לפעמים כן, פתאום קיבלו סיוע משטרתי, אבל עם הרשות המקומית בסוף היא זו אחראית לאכיפת חוקי התכנון והבנייה בתוך השטח של הרשות המקומית. מה קורה כשיש רשות מקומית, לדוגמה, זה היה, באיזה כפר זה היה, שממש הרשות המקומית, באבו בסמה, גם, הרשות המקומית פשוט הודיעה באופן רשמי, שהיא לא מתכוונת לאכוף את חוקי התכנון והבנייה, וגם אז זה היה אני לא זוכר, בערערה בצפון, כן? פשוט הודיעו שלא מתכוונים לאכוף את חוקי התכנון והבנייה, ואז במקרה כזה, מה קורה? שום דבר לא קורה, פשוט לא אוכפים את חוקי התכנון והבנייה, בסדר? אז אחרי שאספנו כל מיני תופעות כאלה, שהלסת נשמטת, שאתה חושב על זה, כן, אם אתה יושב בירושלים או בתל אביב, אתה שומע שהרשות המקומית פשוט החליטה שלא לאכוף את חוקי התכנון והבנייה, אבל אחרי שאספנו כל מיני דברים כאלה, פנינו לממשלה, והממשלה באותם שנים, כן, ביוזמה של יריב לוין וגלעד ארדן, דחפו להקמת צוות 100 ימים, ארז קמיניץ ישב בראש הצוות הזה, איך מטפלים בבנייה הלא חוקית במדינת ישראל. ואחרי 100 ימים, הדבר הזה התקבל על ידי הממשלה, וחוקקו את חוק, מה שנקרא חוק קמיניץ. הדבר הכי יעיל בחוק הזה, זה שני דברים. אחד, זה יצר קו אדום. כל הבנייה שקורית מאז 2018, מטופלת. אתה צודק שמה שהיה לפני כן, מסמסו ולא אוכפים נגד מה שהיה לפני כן, כי החוק מדבר גם על בנייה שהייתה עד 2018, וגם על מה שנבנה מ-2018, אבל מאז שהחוק נכנס לתוקף, יש ירידה של למעלה מ-70% ירידה, בהיקפי הבנייה הלא חוקית החדשה. אז מה אלי גרונר אמר לי? מה שאומר לך זה נכון. לא, עזוב רגע יהודה ושומרון, מה הוא אמר לי לגבי ישראל הקטנה? כן, בישראל הקטנה, מדבר איתך רק בישראל הקטנה. כן, בגליל, בנגב, במרכז. זה נכון שמה שהחוק הזה היה אמור לטפל גם בבנייה לא חוקית, שהייתה לפני 2018. אבל זה לא... לא, הוא מדבר על זה שאם היום יהיה טרקטור, לא יחרימו אותו. לא, אז זה לא נכון. גם ממש בימים אלה יש משתמשים בחוק קמיניץ, גם בגליל, גם בנגב, גם בסוף זה חוק שזה נכון שמבחינת הערבים זה החוק שהכי כואב להם. כי בסוף זה חוק, העיקר של החוק זה גם החרמת כלים, אבל זה בעיקר הקנסות המנהליים. ואז בן אדם שבנה בית לא חוקי, יכול לקבל קנסות של, כן, לא מדברים על קנס של 1,000 שקל, אנחנו מדברים על קנסות שהגיעו לפעמים ל-300-400 אלף שקל קנס, וככל שאתה ממשיך לגור בבית, הקנס הולך וגדל, ואפשר, כן, להלאים לך את הרכוש ואת הבנק, ואת הכסף בבנק וזה, עד שאתה משלם את הקנסות. אבל ממילא הכל בבנק הדואר, או בזומנים. אבל עובדה, שהמספרים ירדו, העובדה שזה עובד, ואנשים הרסו בעצמם את הבית הלא חוקי שבו הם גרו, כי הם לא רצו לקבל את הקנס. האם זה עובד ב100%? לא. האם יש עוד הרבה מה להתקדם? כן, אבל אין ספק, כל מי שמתעסק בתחום התכנון והבנייה, מכיר את זה שבסוף חוק קמיניץ הוריד באופן, כן, זה פעם ראשונה שמדינת ישראל הצליחה, איך אנחנו קוראים לזה? השתלת שיניים. עד אז לחוק התכנון והבנייה לא היה שיניים, לא היה שיניים לחוק, בסדר? ומאז חוק קמיניץ יש שיניים ואוכפים,
ומורידים באופן מטורף את היקפי הבנייה במדינת ישראל. היום זה לא דומה בכלל, מה שקורה בגליל, מבחינת קצב הבנייה הלא חוקי, זה לא דומה בכלל למה שהיה לפני, חוק קמיניץ לפני 2018. אפרופו הצלחות, אז גם בנגב, לא רק בגלל חוק קמיניץ, בעיקר בגלל פעילות נחושה של הממשלה, זאת שקיימת עכשיו, אנחנו רואים מה שלא ראינו במשך עשרות שנים, מאז קום המדינה. כן, היו שנים שהרסו עשרות מבנים לא חוקיים, כשכל שנה ממוצע מדבר על בנייה של כ-3,500 בתים לא חוקיים מדי שנה. היו שנים שהרסו עד 100 מבנים. ובעשור האחרון המספרים עלו, בסדר, זה עלה לכיוון 300 ו-400. אם אנחנו מסתכלים על הנתונים העדכניים, אנחנו מדברים על הריסות של כ-3,000 מבנים, 3,000 הריסות של מבנים מדי שנה. זה מספר... מה השתנה? מה השתנה? ב-2012 לדוגמה, אין משהו אחד, בסדר, זה אוסף של דברים, שכל פעם משהו אחר שהצלחנו לקדם, אם זה ב-2012 שהצלחנו להסביר למישהו גורם מפתח במשרד ראש הממשלה, את הצורך בהקמת יחידה משטרתית ייעודית. דיברנו מקודם הבעיה של סיוע משטרתי לגורמי אכיפה, ובדרום כל פעם גורמי אכיפה לא קיבלו סיוע משטרתי. אז משרד ראש הממשלה הבין את הבעיה, ואמר אוקיי, אז תהיה יחידה משטרתית ייעודית, שכל תכליתה זה אכיפת חוקי התכנון והבנייה, חוקי המקרקעין, יחידת יואב בנגב. ומאז שהיחידה הזאת קמה, השוטרים, בשביל זה הם קמים בבוקר, ובשביל זה, ככה הם הולכים לישון בלילה, עם איך מחזירים את המשילות בנגב, איך אוכפים את חוקי התכנון והבנייה, ואת חוקי המקרקעין בדרום, זה דוגמה אחת. אנחנו מדברים על מדיניות. בנגב הבעיה המרכזית הייתה שפשוט לא הייתה מדיניות, והיום יש מדיניות, תוכנית המיקודים שהשר שיקלי מקדם, כן, ושם על השולחן ומקדם התמקדות באזורים ספציפיים. אנחנו ראינו רק שבוע שעבר, לפני שבועיים, פינוי של כפר אום אל חיראן, אחרי 20 שנה של התבחבשות עם הדבר הזה, בסוף מדינת ישראל, השרים הרלוונטיים, השר שיקלי, השר בן גביר, השר סטרוק, קיבלו החלטה, שמפנים את הכפר הזה, וזה קרה. למרות הלחץ, למרות המחאות. ואיך הייתה הסכמה? כלומר, שמי הייתה הסכמה של הבדואים ששם שיושבים? הייתה הסכמה של השרים, שחייבים לפנות את הדבר הזה, למרות התנגדות, ולמרות החשש מפני בג"ץ, וזה בסוף, גם בג"ץ פה נתן את הסכמתו, ואת אישור על כך שצריך לאכוף פה את חוקי התכנון והבנייה, ולמרות הלחץ הבינלאומי שהיה בנקודה הזאת, השרים עזרו אומץ, ואמרו, לא, הבדואים שגרים באום אל חיראן, יש להם מגרשים בחורה, קיבלו אותם בחינם, זה נכון שהם צריכים להשתתף בעלות הפיתוח. דרך אגב, בדואי שרוצה לרכוש מגרש בחיראן, או ביישוב דרור שאמור לקום שם, יכול לגשת למכרז, כמו כל אזרח אחר במדינת ישראל, להתמודד במכרז, לשלם את הכסף על הקרקע, ולבנות שם. הממד, התושבי אום אל חיראן, הם רצו לקבל מגרש בחינם ממדינת ישראל, אז מדינת ישראל אמרה, כן, בניגוד תמיר או למאיר, שמשרתים במילואים ולא מקבלים מגרש, תושבי אום אל חיראן יכולים לקבל מגרש בחורה, בחינם, ולעבור לשם. אם הם רוצים לגור ביישוב דרור, הם יכולים לגשת למכרז כמו כל אזרח אחר. טוב, אז פה אתה עוקף אותי ככה באופטימיות. הבעיה בנגב בעצם הולכת ונפטרת, או שאנחנו רק מדברים על צמצום הנזק שנעשה בשנים האחרונות? זה מאוד תלוי. בסוף אמרתי, הבעיה המרכזית היא חוסר מדיניות. אם המדיניות שעכשיו הממשלה מובילה, תימשך גם הממשלה הבאה, אז יהיה אפשר לפתור את הבעיה. כדי לפתור את הבעיה לפי התוכנית שאנחנו מקדמים, צריך לפחות 15 שנה של עקביות בשלבים. אם התהליך יימשך כמו שהוא עכשיו קורה, תוך 15 שנה זה לא מעט זמן, אבל זה גם לא המון זמן. אפשר לפתור את הבעיה. אפשר לפתור את הבעיה בצורה כזו, שכל הבדואים יחיו ביישובים מוכרים, מוסדרים, עם חשמל ומים, ויעזבו את השטחים הפתוחים שעליהם הם השתלטו באופן לא חוקי. האם זה יקרה? אני מקווה מאוד שכן, אבל מה שייחודי בתוכנית המיקודים שהשר שיקלי מקדם, זה גם אם הממשלה הבאה תחליט לוותר על הנגב ולא להמשיך את התוכנית, לפחות אזורים מסוימים, לפחות יחזרו לידי המדינה. זאת אומרת, לפחות, כן, הממשלה הזאת מסיימת את חייה, היא כבר יכולה להראות לתושבי המדינה, לאזרחי המדינה, הנה, באום אל חיראן, פעם היה מקבץ לא חוקי, היום כבר אין מקבץ לא חוקי. וככה עוד כמה, מעל 10 מקבצים שכבר פונו בשיטה הזאת, אז אנחנו מתקדמים.
צריך להמשיך ולהיות עקביים כדי באמת להצליח בסיפור הזה. אז בוא נחזור את הדיון ליהודה ושומרון ולבנייה הלא חוקית שם, או קראת על זה בניית המדינה, ואחר כך רק צריך להכריז עליה. בוא נצביע רגע על עובדה קיימת בשטח. אם נצא עכשיו מהבית פה, ממש ממול יש את הכפר סוריה, שאומנם חלק מירושלים, אבל כולנו יודעים שהחבר'ה האלה לא בדיוק מרגישים ירושלמים, מרגישים פלסטינים. אותו דבר לגבי יהודה ושומרון. אם נצא עכשיו בשעת לילה ונסתכל על החלונות, 90% מהם שחורים, אין שם משפחות שאוכלות ארוחת ערב, והבתים האלה לא באמת מיושבים. נכון. אותו דבר ביהודה ושומרון. זאת אומרת, בונים המון, אבל זה לא מיושב. אז יכל להגיד מתנחל כמוך, אתה מתנחל, נכון? כן. כן. יכל להגיד מתנחל כמוך, שכוח, בניתם לנו עכשיו עוד התנחלויות, עכשיו יהיה מקום למשפחות היהודיות שרוצות להיכנס יום אחד. כאילו הם בונים בתים והם לא מתיישבים בהם, אז מה זה כל כך מפחיד, כל הבנייה הזאת? תראה, הבנייה פה בירושלים, דבר שאנחנו חדשים בתחום, בסדר? אנחנו... לא, אז עזוב את ירושלים, אני מדבר איתך על ציר 60. אבל בירושלים זה קצת שונה מציר 60, כי בירושלים באמת יש אינטרס מאוד מאוד גדול לבנות את הרבי קומות. דרך אגב, כן, כל מי שנוסע צומת הגבעה הצרפתית ורואה את המגדלים העצומים של מ"פ שועפאט. נכון, של מ"פ שועפאט, צריך להבין שהמבנים האלה, המגדלים האלה נבנו בלי חתימת מהנדס ובלי חתימת קבלן. המבנים האלה הם לא חוקיים, כל המגדלים הרבה הקומות האלה הם לא חוקיים, יכולים, הפחד הגדול הוא שיהיה איזושהי רעידת אדמה וכל המגדלים האלה יקרסו, ומי שיצטרך לשאת באחריות לזה זה מדינת ישראל, כי... מה זה האחריות? מה זה האחריות? לשלם פיצויים לכל מי שיהיה שם. למה? למה? כי מדינת ישראל לא אוכפת שם את חוקי התכנון והבנייה. ולכן זה אחריות שלו. על הרשלנות הזה שלא... ברור, מה זאת אומרת? זה אחריות של המדינה לאכוף את חוקי התכנון והבנייה, ואם היא נמנעת מלעשות, כן, היא אחראית, זה אחריות עליה, ברור. אני אגיד מילה קטנה, אני לא אקטע אותך יותר מדי, לשיטתי כליברטריאן, אם מישהו בחר לגור בבית לא מהנדס, ואחר כך הוא נפגע מזה, המשפחה המורחבת שלו נפגעה מזה, כן, בדלק, לא, זה אחריותו, זה לא אחריות המדינה. אז ברור שזה גם אחריותו, אבל בסוף אם אותו בן אדם, כן. דרך אגב הוא מת, אז כאילו זה כבר לא כל כך משנה. אתה מכיר את הפסקי דין של פיצויים לגנב שפרץ למכולת ושבר את הרגל, ומקבל פיצויים. רגע, אתה עכשיו אומר, וואלה, זה דבר טוב, זה דבר ראוי, הפיצויים לגנב ששבר את הרגל בעבודתו. אני אומר שבסוף מדינת ישראל, לפחות במצב החוקי היום, נושאת באחריות. אוקיי. וכל עוד מדינת ישראל מתעלמת מהבעיה הזאת, היא אחראית. עכשיו, אבל זה שונה, כי בירושלים יש אינטרס מאוד גבוה לבנות את הדירות האלה, כי פלסטינאים, ערבים שגרים ביהודה ושומרון, רושמים את המגורים שלהם כאילו הם תושבי ירושלים, והם בעצם גרים ברמאללה, אבל הם רשומים כאזרח מדינת ישראל, כי הם רוצים ליהנות מהביטוח לאומי וכדומה, וכל הטובות הסוציאליות שאזרח ישראל מקבל. בשטחי C, רוב המקומות שאנחנו רואים של בנייה, זה מאוכלס, זה מבנים שמאוכלסים, זה נכון שגם שם יש מבנים בתי רפאים, אבל זה המיעוט, זה המיעוט של המקומות שבהם אנחנו מתעסקים. רוב הכפרים שאני נוסע בציר 60 ואני מסתכל, אני רואה חושך בחלונות גם בשעה 6 אחר הצהריים, 6 בערב. אז אני לא יודע איפה אתה מסתובב, אבל אני מזמין... זה לא כמו פה, שאתה רואה ממש בכל בית אור. אני מזמין אותך לבוא איתי לטיסה, גם בנגב, אבל עכשיו אנחנו מדברים על יהודה ושומרון, מזמין אותך לבוא איתי לראות מה קורה בשמורה הסכמית, ומה קורה בשטחים הפתוחים, אתה רואה שהכל מואר, בשעות החשיכה הראשונים, זה נכון שהם הולכים לישון מוקדם. לא, אבל 6 בערב. כן, לא, אתה צודק, עכשיו אתה צודק בזה שיש מקומות, אמרתי, יש מקומות שבהם באמת זה בתי רפאים, הסיבה לכך היא בגלל שהרשות הפלסטינאית נותנת מענקים, כן, יש כל מיני מענקים, ושהרשות נותנת לבן אדם שמתגורר במקום אסטרטגי, לדוגמה בגוש עציון, ערבים שבונים בין אפרת לבין נווה דניאל, אנחנו יודעים שיש מלגה שהמשפחה הזאת מקבלת של בין 1,000 ל-1,500 שקל, מהרשות הפלסטינאית, אז זה שהם בנו שם את הבית, ושם באמת יש... אני אשאל את השאלות בצורה הרבה יותר סימטרית. הרבה מאוד אנשים, אני חושב גם בימין הישראלי, לא כל כך מבינים מה העניין הזה עם התיישבות. כלומר, מה התיישבות יהודית כל כך תורמת לביטחון, תורמת למדינה יהודית. מבחינתם, צה"ל אמור לשמור על השטחים, על יהודה ושומרון, על הביטחון, ולא צריך עכשיו וילות בשביל הביטחון. אתה לא באמת אומר את זה. רגע, ולהפך. לא, שנייה, יש הרבה אנשים בימין הישראלי שלא מבינים מה הקשר בין התיישבות לביטחון. ואני חושב שעל אותו אופן, אנחנו לא לגמרי מבינים את
הנזק האסטרטגי שתוכנית פיאד גורמת לנו בזה שהיא בונה אלפי מבנים בכל מיני מקומות בשטחי C. אז יש שם מבנה נטוש, עיר רפאים, who cares? נכון, אז אני אסביר. דבר ראשון, אני חושב שעכשיו אחרי המלחמה, בעקבות המלחמה, מעטים מאוד האנשים במדינת ישראל שלא מבינים מה המשמעות של התיישבות ביהודה ושומרון. כן, אפרופו, אם הייתה התיישבות יהודית בעזה, זה לא שהבתים של המתנחלים בגוש קטיף יורים במחבלים. זה לא שהם יורים במחבלים, נכון. אבל בגלל שהייתה שם התיישבות, היה שם נוכחות צה"לית, בגלל שהיה שם נוכחות צה"לית, גם היה שם נוכחות של השב"כ, והיה שם פעילות מודיעינית, וישראל ידעה פחות או יותר מה קורה, וברגע שיצאנו, אז אין צבא, ואין שב"כ, והופתענו, והנה, ראינו מה שקרה. אבל לשאלתך, מה שקורה ביהודה ושומרון, זה לא רק הנוכחות של צה"ל. בסוף כל תוכנית מדינית שהגיעה לשולחן, מאז ועדת פיל, בסדר? מאז ועדת פיל, כל התוכניות שהגיעו, בסוף מיפו את השטח. איפה הערבים חיים, איפה היהודים חיים. איפה שיהודים בנו, והקימו יישובים, ובנו בתים, זה היה חלק מהמדינה היהודית, ואיפה שהערבים בנו, והקימו בתים, זה הפך להיות חלק מהמדינה הערבית. כן, זה תוכנית החלוקה, זה כל אפילו תוכנית של טראמפ, תוכנית המאה שפורסמה, המפה שפורסמה, זה מה שהיא עשתה, מיפתה איפה יש בתים ערבים, איפה יש בתים יהודים. וזה נכשל כל פעם מחדש, בניגוד לצ'כוסלובקיה, שראו שמיעוט גרמני בתוך צ'כוסלובקיה זה דבר נורא והיום, כי הוא הוכח בוועדת מינכן, אז אחרי מלחמת העולם השנייה אמרו לכל הגרמנים הסודטים, אני יודע שאתם מרגישים צ'כוסלובקים, אבל עופו מפה לגרמניה, עכשיו תיאור אתני של צ'כוסלובקיה מגרמנים, וזהו. ויותר אין לגרמנים דרישות לסיפוחים כאלה ואחרים, כי פשוט הגרמנים בגרמניה, והצ'כוסלובקים בצ'כיה ובסלובקיה, וזהו. אולי פשוט צריך לעשות התנתקות ליהודים ממקומות מסוימים, לערבים ממקומות מסוימים, לשמור רצף טריטוריאלי, ונגמר הסיפור. אני לא תומך בעברה, כאילו, אני כמובן לא מאמין בסימטריה הזאת, שלא יהיה, יגיד אחר כך, נהיית השמאלני וזה. לא, אבל בסוף, הדרך של מדינת ישראל לשמור על הקרקעות שלה, זה פשוט למנוע את הבנייה הלא חוקית הזאת. עכשיו, דרך אגב, אני גם מסכים איתך, שאני לא חושב שתוכנית שפשוט ממפה איפה יש בנייה יהודית ואיפה יש בנייה ערבית, זו תוכנית טובה, אני לא אמרתי שאני תומך בזה, אבל בסוף, כל התוכניות המדיניות שישראל דנה בהן, נובע מזה. פשוט מאוד. עכשיו, כשמסתכלים על השטח ביהודה ושומרון, כמה מתוך יהודה ושומרון זה שטח שבנו עליו יישובים יהודים? 2%. נכון. זה ניחוש. נכון, כ2%. המצב השתפר מאוד בזכות פעילות מאוד מאוד ענפה של הקמת חוות. 30-40% זה מדבר יהודה, אין שם כלום. נכון. עוד איזה 10-20%, אפילו יותר, זה הבקעה, גם אין שם כלום. כשאתה מסתכל על גרף השטחים הבנויים, המבונים, בסדר? כי כשאתה בונה בית אחד, אז אתה בנית על מגרש, בסדר, בנית בית גדול, בנית על מגרש של 500 מטר רבוע, נכון? זה בית אחד, אבל כשאתה בונה עוד בית במרחק של 100 מטר, בונה עוד בית על 500 מטר רבוע, ובמרחק של עוד 100 מטר אתה בונה עוד, בסוף כל השטח הזה הופך להיות שטח מבונה, זה שטח שכבר איבדנו, נכון? בגלל זה שטח מבונה הוא קריטי, הוא צריך... או להבדיל באיתמר, בגבעות, אז זה שטח מין יישוב כזה שהוא הולך בקו ישר מזרחה, כמעט עד הבקעה, אפילו עד הבקעה יחד עם כל החוות והאוטובוסים. נכון, רק שלצערי זה המיעוט שבהתיישבות היהודית, רוב הבינוי בהתיישבות היהודית זה בנייה רוויה, בנייה לגובה. בסוף, אם אנחנו מסתכלים על ה-20 שנים האחרונות, ההתיישבות היהודית גדלה באחוזים בודדים מאוד, השטח לא גדל. למעט בזכות פרויקט החוות, שכן, בעלי חוות שהלכו ובנו חוות והביאו מרעה, וככה הם שומרים לתאי שטח מאוד מאוד גדולים. אנחנו לא עוסקים בזה, אבל באמת פרויקט מאוד מאוד משמעותי, זה פרויקט החוות שבאמת שומר בסוף, זה הכלי הכי אפקטיבי כדי לשמור על השטח, כן, בעשה טוב, זה הקמת החוות האלה שבאמת צריך להצדיע לאנשים גרים. אבל איך הרואה צאן האלה, או נקרא לזה נוער הגבעות לא נרצחים? לא, זה לא רק נוער הגבעות. לא, אני אומר באופן כללי, איך אותם חקלאי עדרים, שחלקם נערי גבעות, ששוב, זה לא כללה. לא, זה לא כללה. סתם אנשים שהלכו לחזית, לספר, בשביל לתרום מגופם ונפשם למען כולנו. איך הם לא נרצחים? חס וחלילה, אבל... אני חושב שדבר ראשון לצערנו כן נרצחו.
לא, אבל אני מתכוון בהמוניהם, תחשוב, מישהו יהודי מסתובב באמצע שטח עוין, יכולים לבוא, לעשות לו מערב. נכון, באמת. אז באמת בשנה האחרונה נרצח בנימין אחימאיר, אבל על פניו הדרך הכי פשוטה לסכל את כל פרויקט החוות, הרועי צאן, פשוט להרוג כמה מהם, וזהו, אתה יוצר הרתעה. שוב, הכל חס וחלילה, והכל זה. בדיוק של מדיניות, לא של מה אנחנו מאחלים. דבר ראשון, אני חושב שמה שהם יצרו זה בדיוק הפוך. החוות האלה יצרו הרתעה, וכן, יש יישובים, כן, אני אומר את זה לצערי, כי בסוף אנשים במזרח התיכון מבינים כוח. וכן, אפשר לראות שהערבים בסביבות של יצהר או בתיין, הם לא מתקרבים ליישובים, כי הם יודעים שהם מסכנים את החיים שהם יתקרבו, ואם יקרה משהו שם, אז השטח יבער. אני אומר את זה לצערי, כי לצערי גם, כן, מערכת הביטחון שלנו לא מבינה את לא, כי על פניו, סתם, נגיד שאני ואתה, נגיד שערבי עכשיו מעיסאוויה, רוצה ללכת פה ליד הבית שלי, סתם, הולך לטיול, הולך לריצה, הולך לזה. אם אני אעשה לו משהו, אתה יודע, אפילו אני אשאל אותו בצורה מפחידה, מה אתה עושה פה רוף מפה, אני פושע. נכון. אז איך ביצהר מונעים מאנשים ללכת לידם ולא הארץ הסוערת? תראה, כמו אתה יודע, בכפר חיזמה או בכפר עיסאוויה, יהודי לא יכול להסתובב. אז זה הגיוני שגם, זה לא שאני תומך במציאות, אבל יש פה מציאות בעייתית. שם אין משטרה. פה אם מישהו ילך ואני אעיר לו, ישר יעצרו אותי. אני מסכים איתך, וגם יש משטרה עכשיו בגבעות שמנסות למנוע את ההתנהלות הזאת. אבל בסוף, כן, יש אין סוף חיכוכים בין ערבים שמנסים להשתלט על השטח, לבין החוואים שמנסים לשמור על השטח. יש אין סוף, וזה לא רק זה, זה הפך להיות שיטת עבודה, של ארגוני שמאל שבאים לשטחים חקלאיים, איפה שיש חוות יהודיות, או באופן מאורגן, קבוצות באות באוטובוסים שממומנים, עם מצלמות, כל אחד עם מצלמה, מנסים בכוח להתחכך עם החוואי. דרך אגב, זה מה שגרם לסנקציות, אם אנחנו חוזרים לתחילת השיחה, הסנקציות בתחילת, כן, מה קרה, מה זה הסנקציות? זה בעצם פועל יוצא של צו נשיאותי, שרק לאחרונה פורסם שמי שדחף את הצו הנשיאותי הזה, זה ארגוני שמאל, הפרופסורית המפורסמת מהקרן החדשה לישראל, לא, קרן לישראל חדשה, שאומרת, אנחנו, כן, היא קראה לתמוך בנשיאות, בבחירות לנשיאות בארצות הברית, קראה לתמוך בהריס, בגלל שאם אחרת, כל הפרויקט של הסנקציות ירד לטמיון. אז בסוף, יוזמה של ארגוני שמאל, שדחפו את הצו הנשיאותי הזה, שהצו הנשיאותי הזה, אסור להתבלבל. הוא אמנם מדבר נגד, כן, צו נשיאותי נגד אלימות ביהודה ושומרון, אבל הוא מגדיר מה זה אלימות. מבחינת הצו הנשיאותי, כל התנגדות להקמת שתי מדינות, כן, התנגדות להקמת מדינה פלסטינאית, מוגדר, כל מי שפועל למניעת הקמת של מדינה פלסטינאית, זה מוגדר כאלימות. אז ככה זה התחיל על ידי צווים נגד בעלי חוות, כי הם נתפסים כאלימים, אין שום הוכחה לזה, אין שום, כן, אותם אנשים שקיבלו את הצווים האלה, את הסנקציות, ואז זה הפך להיות ארגונים שרק עוזרים לחוות, ואז מתחיל להיות דיבור גם על חברות שבונות ביהודה ושומרון, כן, אמנה, הרי זהב שקיבלו סנקציות, ועכשיו מדברים על ארגונים חברתיים, מכוני מחקר, כמו רגבים, שרק מדברים, וטוענים שמדובר שהקמת מדינה פלסטינאית תהווה סכנה, וכבר אז אתה נכנס תחת ההצטלה של, זה ארגון אלים, הוא מתנגד להקמת מדינה פלסטינאית. אין דרך אחרת, אין דרך להשוות את זה אלא לסובייטה, לברית המועצות לשעבר, כן, ששם פעלו בשיטות האלה, של הוצאת צווים נשיאותיים, נגד גופים שקידמו אג'נדה שנוגדת את האג'נדה של המשטר. טוב, יש פה איזה קטע שמח או ש... טוב, טראמפ נבחר והחגיגה הזאת בקרוב תיפסק. מה עוד? תראה, בסוף אנחנו לקחנו על עצמנו לשנות מדיניות. לשנות את מדיניות המקרקעין, לעצב מדיניות מקרקעין ציונית במדינת ישראל. וכשאנחנו מסתכלים עכשיו בפריזמה של כמעט 19 שנה של פעילות, היה חוק קמיניץ שחוקק והוריד ב-70% את התחלות הבנייה הלא חוקיות בישראל הקטנה. יש את תוכנית המיקודים שאנחנו מתקדמים לאט, אבל באופן יציב ובטוח לגבי הסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב. רק שבוע שעבר חקיקה חשובה מאוד על הפוליגמיה בנגב. כן, בסוף הפוליגמיה, מדינת ישראל היא זו שעודדה את התופעה הזאת. למה? כי
דיברנו על זה שהבדואים מקבלים מגרש בחינם. אחד מהדברים שהמדינה עודדה, הבדואי בסוף קיבל מספר מגרשים לפי מספר אנשים שהוא נסע, או שהוא לקח, כן? אז בסוף, מה הבדואי מבין? שכדאי לו לקחת עוד נשים באופן פוליגמי, להתחתן עם כמה אנשים. עדיין. אז זהו, אז החוק עכשיו בשבוע שעבר השתנה, בסדר, ביוזמת השר שיקלי, וזה, עוד פעם, זה משהו שאנחנו קידמנו במשך שנים, כן? להפסיק את הדבר הזה, לשנות את החקיקה, להפסיק לחלק מגרשים לפי מספר אנשים, אז הנה התקדמות, ביהודה ושומרון, רק עכשיו פורסם לאחרונה, על המיפוי האחרון שעשינו, אם אנחנו לפני שנה דיברנו על קצב של 7,000 מבנים לא חוקיים בשטחי C, בשנה האחרונה זה ירד ל-2,500, ירידה דרסטית. מה קרה שם? קרה משהו שונה מאשר בנגב ובבדואים? מה שקרה בשנה האחרונה ביהודה ושומרון, כמה דברים. אחד, היה מלחמה, והצבא היה נכח בשטח, היה הרבה יותר אגרסיבי, הרבה פחות סבלני כלפי בנייה. 2, בזכות פעילות של המנהלת ההתיישבות במשרד הביטחון, של השר סמוטריץ', היה הריסות של מבנים משמעותיים, לא רק פחונים ואוהלים, מבנים משמעותיים, אנחנו מדברים על, היו מבנים של 5 ו-6 קומות שנהרסו. עכשיו, ברגע שאתה רואה מבנה כזה של 5 ו-6 קומות, כל מי שבנה באזור מפסק את הבנייה, הוא מבין, וואלה, אני הולך לסכן פה את הכסף שלי, אני הולך להסתכן פה. היה את הצו של אכיפה בשמורה הסכמית, שזה שינוי מדיניות לגמרי, זה פעם ראשונה שמדינת ישראל אומרת, אני דה פקטו לוקחת בחזרת האכיפה בשטח B, כן, השמורה הסכמית זה בסטטוס של שטח B, פעם ראשונה שמדינת ישראל בעצם אומרת, סליחה, אם אתם לא מקיימים את ההסכם, גם אנחנו, ונותנת לרשות את הסמכות לאכוף בשמורה ההסכמית. מעבר לזה, יש את החוות שהוקמו, יש פעילות, כן, הפעילות של שרת ההתיישבות, השרה סטרוק, הקמת יחידות מקרקעין בכל מועצה ומועצה ביהודה ושומרון, אנשים שזה התפקיד שלהם, מהבוקר עד הלילה, בשכר ממדינת ישראל, כן, יישום של החלטות ממשלה, שמקדמות את אכיפת החוקי הטכנולוגיה. אז האם הגענו למנוחה ולנחלה? לא. וגם לא נגיע. האם אפשר לסגור את רגבים? כנראה שעדיין לא. אני מקווה שיום אחד יגיע, ובאמת מדינת ישראל תעשה את זה, אבל יש פה צעדי ענק. עכשיו התחלנו פעילות בירושלים לפני כמה חודשים, אנחנו חדשים בתחום בירושלים, בעזרת השם, יש פה אתגרים עצומים בירושלים, כל מה שקשור לכפר עקב ושועפאט, והחיבור של בין מזרח העיר לבין הרשות הפלסטינית והסדר מקרקעין, יש פה באמת אתגרים עצומים, אני מקווה שגם בירושלים אנחנו נתחיל לראות לאט לאט, אנחנו צריכים קודם לגבש את האסטרטגיה, אבל גם פה אני מאמין שאפשר, צריך לבנות את התוכניות עבודה מסודרות, וצריך להקפיד ולהתמיד בהם, ולאט לאט אנחנו ננצח. זה יקרה, אבל לאט לאט, ואנחנו מבטיחים שזה יקרה. אחת הסיסמאות שנתניהו הכי ידוע עליהן בעקבות אוסלו, זה ייתנו יקבלו, לא ייתנו, לא יקבלו. ייתנו, יקבלו. לא ייתנו, לא יקבלו. אני אמרתי את זה אחד בסגנון של נתניהו, אבל מה שהוא היה צריך להגיד זה, ייתנו, יקבלו. לא ייתנו, ילקח מהם. מה זה לא ייתנו, לא יקבלו? מה יש פה רק one way ticket בדרך אל האור, אל המדינה הפלסטינית, אל הפרוגרס? מה זה הדבר הזה? ובאמת השמורה ההסכמית שאתה דיברת עליה, היא בדיוק הכיוון נכון. אין בעיה. אתם עכשיו עושים תורית פייד, אנחנו עכשיו פולשים לשטחים שחשבתם עד עכשיו שהם בטאבו שלכם. נכון, אתה צודק. אבל לא נורא, אולי נתניהו ילמד ממקום תחת השמש, ספר שמישהו חכם כתב, וככה כל המדיניות הטובה כתובה בו כבר, ומאוד מרשים מהספר שהמלצתי עליו כבר עשרות פעמים בפודקאסט. בשלב הזה נשמח אם נעבור לקטע על המנויים שנקרא המשמעות פלוס. יש לנו מנויים שמחזיקים אותנו כאן באוויר. דבר שאני רוצה להודות לכם, להודות לך, מאיר דויטש מארגון רגבים, ואנחנו עכשיו נעבור לדבר על מין אגף חדש בתוך רגבים שנקרא ארץ. אתם עוסקים באגף הזה בתוכניות מתאר, ולת"מים, בכלל תכנון ארצי, מקומי. מה זה בכלל תכנון ומה אתם עושים במסגרת האגף החדש? תמיר, אי אפשר ככה לפתור ברקת אותם ממש, צריך להודות לך, כי באמת בסוף יש פה, הפודקאסט שלך על המשמעות זה משהו שהוביל פה שינוי, אנחנו דיברנו שינויים של רגבים, אבל אי אפשר להיפרד לפני שאנחנו מדברים גם על השינוי שאתה עושה בתודעה, בידיעה, כן, במה אנחנו שומעים באוטו, או בזמן שיש לנו פנוי, וברוך השם, אני חושב שיש לך הצלחה רבה, ואני באמת, מאזינים ששומעים ועדיין לא מנויים, אני גם מעודד אותם, כי בסוף, מי שמממן אותך, אני משער שכמו שמי שמממן את רגבים, זה אנשים שהנושא חשוב להם, ומוכנים לשים את היד בכיס, כדי לאפשר את הפעילות הזאת. תודה רבה. תודה לך, בהצלחה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה.
ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.